תקופה ארוכה אתם סגורים בבית ולא יודעים כלום ממה שקרה כאן בחוץ. אז הכנו לכם מהדורת חדשות במיוחד בשבילכם עם כל מה שקרה בזמן שהייתם בבית. האח הגדול אמנם סיפר לכם באופן תקדימי על מגפת הקורונה, אבל עדיין לא ראיתם איך העולם נראה עכשיו. אז הנה ההזדמנות הראשונה שלכם לראות את הכל. חמישיית הגמר של האח הגדול, הדקות הקרובות יראו לכם כמו סרט בדיוני, אבל אנחנו מבטיחים לכם שכל מילה אמת. ספק גדול אם לפני 4 חודשים מישהו על כדור הארץ האמין ש-2020 תהיה שנה שאיש לעולם לא ישכח, אבל כמאמר הקלישאה, המציאות חזקה יותר מכל דמיון. אז חמישייה יקרה, ברוכים הבאים לעולם החדש והרי החדשות. מה השתנה כל כך ב-90 ימים? אני מלמד לדעת. מה קרה בזמן שהייתי פה? אנחנו כאן במהדורה מיוחדת בעקבות אירועי הקורונה. הסגר חסר תקדים של 20 מיליון תושבים. עולם שיש בו מסכות. מצב חירום בארצות הברית. רחובות ריקים. המניות צנחו לשפל של שנים. זו מגפה קשה. וריחוק חברתי. בידוד, בידוד ועוד בידוד. 2020 בכלל רצתה להיות שנה אופטימית. חורף 2020 היה אחד מהחורפים הקשומים ביותר בישראל מזה עשרות שנים. שנה של אהבה. זה היה שיר שנבחר לייצג אותנו אתמול באירוויזיון. It's gonna be what the hell, now I don't know, I love you. שנה של הופעות. Red Hot Chili Peppers בדרך לישראל. מקורה של הזמרת הפופולרית סלין דיון בישראל. הייתה אמורה להיות שנה בלתי נשכחת לאוהדי הספורט. ארצות הברית באלם ובאבל על מותו של קובי בריינט, אגדת כדורסל. קובי זה מי דיר פרנד, זה כמו קובי בריינט. בעוד שנה בדיוק, תצא לדרך אולימפיאדה טוקיו 2020. הולכות ונשלמות ההכנות ליורו 2020, טורניר הכדורגל הגדול ביותר שידע יבשת אירופה. אבל אף אחד לא ראה את זה בא. והכל התחיל כאשר הגיעו ידיעות על נגיף חדש בעיר אוהן שבסין. נגיף שמפשט בעיר במהירות עצומה. בתוך פחות מחודשיים העולם התהפך. אנחנו בסוג של מלחמה. אירופה בוערת. הממשלה תאשר הערב תקנות לשעת חירום. מספר החולים ממשיך לעלות. הפוליטיקה נדחקה אל שולי החדשות. איסור יציאה מהבתים. מצב לא טוב, יש הרבה מאוד חולים. מאוד תמותו מהמחלה. אני מבקש מכם להתעורר. וכולנו התחלנו לדבר רק על דבר אחד. קורונה, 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 קורונה. מצויים בהסגר הרפואי הגדול בהיסטוריה. הסיוד לפנינו. אבל כשכל העולם נכנס לסוג של הסגר, כבר לא יכולנו שלא לספר לכם. כל דיירי האח הגדול בכל העולם הותקנו למשבר הקורונה. כן, דיירים, אז זו המציאות החדשה שלנו, בתקווה שנחזור לשגרה כמה שיותר מהר.